שלום, אני יפעת צנדלר, אחות מוסמכת, מחלקת אם יילוד, בית חולים כרמל. והיום אני רוצה לדבר איתכם על נושא מניעת טלטול תינוקות. להיות הורים זה דבר נפלא, אך לעתים כל הורה נפלא יכול להגיע למצבי קושי ותסכול. תחושת התסכול אינה תחושה נורמלית לחלוטין. בכי של תינוק מעורר דאגה רבה בקרב הוריו, מה שמוביל לתסכול רב יותר. אז מה זה טלטול תינוק? תנועה חזקה. כאשר אדם מבוגר אוחז בזרועות התינוק, הוא מטלטל אותו קדימה ואחורה בכוח רב. כתוצאה מכך, זז ראשו של התינוק ללא שליטה. מה קורה בזמן הטלטול? ראש התינוק כבד יותר משאר חלקי הגוף, ולכן בזמן הטלטול נפגעים כלי דם במוח ונגרמים שטפי דם ונזק בלתי הפיך. מדוע טלטול מסוכן? טלטול תינוקות יכול לגרום ללקויות למידה, עיוורון, חירשות, נזק מוחי ואף מוות. מה כן מותר? נענוע קל על הידיים תוך כדי תמיכה תמידית של הראש, נענוע קל בעגלה ונענוע קל במנצה תוך כדי תמיכה תמידית של הראש. חשוב להבין, בכי הוא שפת התינוקות וכלי תקשורת עיקרי. יש תינוקות שבוכים יותר ויש תינוקות שבוכים פחות. חשוב לוודא שהטיטול יבש ונקי, שלא חם או קר לתינוק, שהוא אינו רעב, שהוא מקבל מספיק מגע וחיבוק ושאין חום או כאבים. מה ניתן לעשות במידה והתינוק אינו מפסיק לבכות? אמבטיה חמימה, טיול באוויר הצח, מוזיקה נעימה וחיבוק ומגע. כשאתם חשים קרובים לאיבוד שליטה, תניחו את התינוק במקום בטוח, תיקחו פסק זמן, תשתו מים קרים, תצאו להתאוורר. לעולם אין לטלטל את התינוק.